19-20. מה, את סתומה מה את צריכה? את בת 14-15 עוד מעט, לא? אני יודעת. תדליק עם הזמן. מה את רוצה? תדליק עם המקלחת. לא, הם יצאו, רגע, הם יצאו, אני אדליק לך כפרה שהם יצאו. אבל, רגע, ומה, אבל הוא כל יום מרביצה? לא כל יום, רק שהוא מתעצבן. אם אני יוצאת לו אומרת לו ככה וככה. גם לא ככה הוא לא הסכים לגזור. עכשיו הוא אומר לו, אתה תורידו לה בגדים ותעלה לבית, למה אם אני אבוא לא ירחתו. אם אני לא אראה אותך בבית, אני אגע לך מזה. אני בן אדם נושם אוויר, את לא הולכת לשום מקום. אז תזריקי אותו, אז תומה, מה הוא יכול לעשות לך במשפחה? אבא שלך יקבור אותו, היא מפגרת. אני אז דיברתי עם אבא שלך, אבא שלך מת לתפוס אותו, אבא שלך. בן כמה אח שלך הגדול, גבריאלה? את לא יודעת, הגילאים של אחים שלך? אני שואלת אותם. דניאלה! מה קרה? יש לך אחים, את לא יודעת גילאים? אבא שלך בטח מסכן מתקרבן, אבל הוא אמר שאתם רציתם לטוס, לא? טסנו וחזרנו. ולמה חזרתם? לא מסתדר לאבא שלך, בוא נקבל נכות, בוא תשמע, זה לא כמו פעם היה רוסיה. כן, שם, רוסיה לא מקבלים נכות, אבא שלך חולה מסכן, הוא אמר לי אז. אמר לי, כשתגל דוקטר מה, כשתינה ראושה. שטפתי את העיניים, בואי. בואי! ליאם די! הלאה. איפה הקטן אלוהים ישמור? הולך. הוא גם מתקלם? תעשי להם כפרה כל אחד. בואי. בואי תקחי עומדת לידך. גם הם רוצים בו. גם לכיס אותם. אני לא מבינה, מה? טוב. איזה חמודה. אניקה. טוב, תסתמי, תשימי. כל הכבוד זה שהיא דואגת לו. מי? קטנה שלה. היא אומרת לה, תביא לאלי, אלי כך היא עושה לו. במקום לי, איך קוראים לו? הלל. שמות שלהם בלט מבלבלים. מה קרה שלה? עוד היא מפחדת שהם יהיו לסביות, ואת מגיל כזה שמה להם תחתון. מזג האוויר. אני לא יכולה לראות סימי, אל תתקוף אותי. כמה זמן את איתו גבריאלה? חצי שעה מקבלת כיפוף. תרימי ראש. לא עדיף לך ללכת לאיזה מסגרת, את יפוסטה מהחיים שלך לפנייך. איך במסגרת, יעזרו לך, יסתומה, יוציאו אותך מכל זה, וואלה, יעזרו לך עם ביטוח לאומי. בגיל שלך אי אפשר לקבל. שם האוסיות יוציאו לך גם חשבון בנק, גם תקבלי כסף וגם כרטיס תקבלי. של נוער. מתי יהיה לך 16? יש לך עוד שנה ל-16, לא? תחזיקי לי. תחי רגליים. אני אשלח אותך למקום טוב בחיפה. יש שם עם האם בית, חבל לך על הזמן גבריאלה. רק רוחה, וזאתי שטיפלה בי. בוא'נה, את לא תרצי לעזוב אחרי שנה וחצי של טיפול שאת תקבלי, את תרצי עוד שנתיים. למה זה? חשבתי זה שרה שם, את זאתי, דיניס. יא בבא, מה קרה לדיניס? יאללה, הליכה של דברים. את המספר של דיניס. אמרה לי, מקסימום, תשימו לב. בואי! משהו, להרים לטלפון. תביא לי רגל שנייה. מאיפה יש לנו? תביאי את המספר שלה.